ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ירגע בנו, ולא יהיה לי מה לחשוש, וזה יבוא, וככה אותם מיד זה יבוא, בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד, וחיכה שנבחין בו, וזה יבוא, אתה תראה, הידיים והקבוצות יתנחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם, בקצב רגיל זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים והקבוצות יתנחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם, בקצב רגיל זה